זה בסדר? תקוף אחרי האצבע שלי. בוקר טוב. אז מה קורה, שכן? מה שלומך, צדיק? כבוד הרב. אשת חיל. פאפה, יא פרוסטה влюблен. אתה ניתה влюблен. התוי פרץ בניו влюблен. אוהב אותך. גם אני. מה? מה? לפי הניסיון שלי, ישראליות מתות על אורלה. רומן! מה אתה צעקות? לחתוך בבשר חיים. אתה חותך את הזין. איתי הוא נעשה דק. קרקולס. אתה מוכן?